מצחיק אותי שאנשים חושבים שהתקשורת מנסה לקדם את גבי אשכנזי לשלטון. נכון. מדמיינים שיש איזו יד מכוונת שנותנת הוראה להגיד כל הזמן גבי אשכנזי, גבי אשכנזי, גבי אשכנזי. זה שאנשים אוהבים את גבי אשכנזי, זה משהו שבא מלמטה זה שהם אוהבים את גבי אשכנזי. אגב, הידיד הזה שלך גבי אשכנזי? תראה, גבי אשכנזי הוא ממוצע בולגרי, אז אני לא יודעת אם זה אומר שגבי אשכנזי. ספרתי רק 9. עוד אחד. גבי אשכנזי. אוקיי, תתחילו. ערב טוב, אנחנו כאן במהדורת השבט. תוכנית החדשות האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא מסור פנים. התוכנית שלעולם אינה מביאה אל המסך את הדעות האישיות של האורחים והכתבים. ונפתח בכמה ידיעות. ראש הממשלה לשעבר אהוד אולמרט אמר השבוע כי המצב במזרח התיכון הוא הזדמנות. בעקבות זאת זינקו מחירי הנדלן במצרים, טוניס ולוב. קבוצת סטודנטים ישראלים יצאו ללונדון על חשבונם הפרטי כדי להסביר את עמדת ישראל לאחר שלדבריהם נמאס להם מההכפשות. יושב ראש שלום עכשיו יריב אופנהיימר אמר בתגובה, בעיניי זה מגוחך, מי יוצא לחול על חשבונו פרטי? חבר הכנסת יצחק הרצוג ממפלגת העבודה הגיש הצעת אי אמון בממשלה בנימוק שהיא לוקה בחוסר יוזמה מדינית. ההצעה נדחתה בטענה שהרצוג לוקה בחוסר מפלגה. קולות החופש במדינות ערב הולכים ומתגברים. איתנו הערב שלושה אנשים מרכזיים מהעולם הערבי, השר המצרי לענייני קונספירציות מר חליל מג'נון, השר הפלסטיני לענייני זעם בלתי נשלט מר טוויל פדיחה, ונציג המהפכנים בתוניסיה מר דאוד שופוני. ערב טוב. ערב טוב. ערב טוב. איך התחושה שלכם לאורחות הדמוקרטיה שמנשבות בארצות ערב, מר מג'נון? קודם כל זה מזימה של המוסד. כן, ברור. כן, ברור. ושאית אנחנו גאים שזה בא מתוכנו בלי התערבות מבחוץ. נעם, היוה, היוה, נכון. ועכשיו אנשים ידברו חופשי ובחורות יוכלו להסתובב בג'ינס, אפילו צמוד, ובדיחות וחופש. מר שופוני, יהיה אצלכם ריבוי מפלגות ודעות? בטח. למשל, אנחנו בעד רפורמות חברתיות ושונאים את ישראל ורוצים שתמותו, אבל מפלגת הירוקים, התוניסאים, בעד שימור איכות האוויר ושונאים את ישראל ורוצים שתמותו. זה גם אצלנו עכשיו החופש ביטוי. האחים המוסלמים הם בעד עסלאם ושונאים את ישראל ורוצים שתמותו. ולנו יותר חשוב להשקיע בהשכלה. ואנחנו שונאים את ישראל ורוצים שתמותו. למה? למה ישראל? איזה ישראל? מה קשור אליכם שאנחנו רוצים רפורמות? אמרתם שאתם שונאים אותנו ורוצים שנמות. מה קשור אליכם שאנחנו שונאים אתכם ורוצים שתמותו? זה תרשו לי להתערב. זה כל כך אופייני למנטלות הציונית. כל דבר הם חושבים על נכון. עצמם. וואלה. נכון. וואלה. נכון בשור. כן, אלחנה, למה האגוצנטריות הזאת? אצלנו, דרך אגב, יש מזמן דמוקרטיה ויש שוויון מוחלט בין גברים לגברים אחרים. בעניין זה, רציתי לשאול אותך, מר שופוני, עם נכונות השמועות הרעות שיש נשים טוניסאיות שהפגינו עם ג'ינס צמוד רחמנא ליצלן. ולמה המפגינים בתוניסיה צעקו סיסמאות נגד יהודים? הם רק הביאו תמיכה דמוקרטית בחבילת רפורמות של הפחתת מכס, הורדת המע"מ ומוות ליהודים. ובטח גם את זה תפגוש, זה אנטישמיות, אני! במצרים המפגינים תקפו מינית שדרנית אמריקנית. מה הם אשמים שהיא בלונדינית וכל זה? והייתה עם ג'ינס. בקיצור, לא תצליחו למנוע מהעולם הערבי את הדמוקרטיה והחופש והתאורה. מה אנחנו קשורים לזה? איך אתה לא מבין? דמוקרטיה זה דבר מצוין, אפשר לכתוב ולהפגן, יש מפלגות, יש עניין. ברוח אהבה וחופש משותף דבר אחד, שבלעדיו שום דמוקרטיה לא תחזיק מעמד. כולם שונאים אתכם, כולנו זה מה שבטוח, כולם רוצים אתכם על מנגל ולנפלב רוח. את כל אחד מכם בזבטה על הקיר מרוח, מתבללים יעדיו שתיעלמו. איזה כיף לראות הביביסי, שבו הדמוקרטיה כבר בסיס.
רק עוד דיבאבי, אנחנו שוודיה, נהיה אירופים, נדבר יפה. حيروت الروح حدشة بدنا جيلودي نصري يهودي أستميشة جدلو نعيم يونيك ليفي وين دم كلام أكتي قالو ما هرمي أدشي كان هيا موتو يام كلام سنيم إدخم كلانو زي ما شي بطوح كلام روتسيم إدخم علمان قلبي نفني بروح يدكل حد مكم بالزبطة على كيما نروح متبالي لم يحدم علمو يدبر الى الصبور بلي هزبير انو يدعى عزمي يدى نسوني اسرائيل زمي شخنيها حيبر حيبر يا يهود this is much الديمقراطية شلون في سبلنوت ريفورمك بحكي مطر ليتفكيا بناجي عقران يخبع عمي رتاع قتل سبب بحديمة وديمقراطية بصفة اني لو يدعى علمها بالحشوك برسبة يلا كلهم سنئم اتخم كلانو زي ما شي بطوح كلهم رصيم اتخم علمان قلبي لنا بروح كل حد مكم بالزبطة على كيما نروح متبالي اللي ميعدى مشتي علمو كلهم سنئم اتخم كلانو زي ما شي بطوح كلهم رصيم اتخم علمان قلبي لنا بروح كل حد مكم بالزبطة على كيما نروح متبالي اللي ميعدى مشتي علمو ארגוני השמאל מוחים על הכוונה לערוך לתלמידי בית ספר טיול למערת המכפלה. הארגונים אומרים זה מתחיל מזה ועלול לגרום לכך שתלמידים יתפתו אפילו לבקר בכותל המערבי. לאור הגדרת המהפכה במצרים כמהפכת הפייסבוק, קראו זוג הורים במצרים לבת שנולדה להם בשם פייסבוק ג'מאל אברהים. נמסר כי אחותה הגדולה סמארטפון דור 3.5 ג'מילה כבר משחקת איתה בהריסה. שלוש ספינות מלחמה איראניות עברו בתעלת סואץ והן מתקרבות למים הטריטוריאליים של ישראל. הנשיא לשעבר משה קצב מכריש שמדובר בכוח חילוץ. מאות הרוגים במהומות בלוב, שליחנו לאום נעים ברווז מוסר לנו כי כרגע מתקיים דיון דחוף בעניין זה במועצת הביטחון. נעים, מה קורה שם? ובכן רונית, המועצה בעיצומו של הדיון ונראה כי אכן יוחלט על גינוי. אבל מה אכפת לקדאפי שמגנים אותו? לא את קדאפי יגנו, את ישראל. למה את ישראל? נציג צרפת היה זה שהסביר את זה בצורה הגיונית ביותר, הוא אמר ואני מצטט, הכל בגלל ישראל וההתנחלויות. אוקיי. ארצות הברית לא תטיל וטו? כמעט בטוח שכן, בכל זאת הם ידידינו הטובים ביותר. אבל גם הם כועסים עלינו על מה שקורה בלוב. אנחנו ממש מותחים את החבל. אין לדעת כמה זמן נוכל לסמוך על הווטו האוטומטי שלהם. יש גם בלגן בבחריין, והילרי קלינטון רמזה לנו שאם יהיו אבדות בנפש, זה יפגע קשה ביחסים, רונית. וממשלת ביברמן ממשיכה להתנחל. ביברמן? נחמד. מתגבשת הצעת פשרה בינתיים. יש נוסח שאומר, המועצה מגנה את ישראל על המהומות בלוב וקוראת לשני הצדדים לנהוג באיפוק. כך שיש פה רמז שלא כל האחריות על ישראל, זה בהחלט הישג דיפלומטי מרשים. הגרמנים כבר אמרו שיתמכו בזה. אבל מה יקרה בלוב? קדאפי כבר עבר להפצצות במטוסים ועוד מעט ישרוף את בארות הנפט. ובמועצה לא חוששים? לא, זה לא מגיע עד לפה. אני מתכוון אם לא חוששים שיהיה הרג המוני. תראה, ההנחה הייתה שתהיה רגיעה, אבל בינתיים הייתה רעידת האדמה בניו זילנד, ומיד התחילה התרוצצות במסדרונות בניסיון למנוע גינוי גורף לישראל. אני שוב מציין שעוד לא איבדנו את אירופה, ואנחנו מנסים להוכיח שזה לא רק ההתנחלויות, אלא גם הטבע. כמובן, אנחנו לא אשמים ברעידת האדמה. זה הרצפה עקומה. לא טובה. לא, אבל הביברמן היה יפה. נסיים בידיעה משמחת.
ראש ממשלת טורקיה, רג'יפ ארדואן, שזכה בפרס האום הבינלאומי לזכויות אדם על שם מועמר קדאפי, מבקש להחזיר את הפרס לנשיא לוב. ארדואן אומר, הוא ראוי לפרס יותר ממני, הוא הוכיח אנושיות כאשר לא השתמש נגד אזרחיו בנשק כימי. עד כאן מהדורת השבט. רונית? סליחה, סתם חשבתי על משהו. מה אם לידיד שלי, גבי, תהיה ילדה שקוראים לה נזי? ואז מה? ואז כשאשתו תיתן לה לשתות, היא תגיד לגבי, גבי, אשכנזי. זו מחשבה עמוקה ומעניינת. טוב, די לשיחות חולין על עניינים שלא קשורים לחדשות. בשבוע הבא נראה לכם תוכנית היסטורית על המנהיג ההונגרי בן המאה ה-16, גבי אשכנזי, ששחרר את ארצו במלחמת גבורה. כל זאת בתוכנית האובייקטיבית ביותר בטלוויזיה. ללא משוא פנים. עיתונות אמיצה.